ועכשיו נעבור ללקט. יזכור ישראל ויתברך בזרעו ויבל על זיו העלומים וחמדת הגבורה וקדושת הרצון ומסירות הנפש אשר נספו במערכות ישראל, במערכות הכבדות. יהיו גיבורי הדרור והניצחון, הנאמנים והאמיצים, חתומים בלב ישראל לדור דור. אז תשאל האומה שטוף הדמע וכסף ואמרה מי אתם? והשניים שוקטים יענו לה: אנחנו מגש הכסף אשר עליו לך ניתנה מדינת היהודים. תודה שצפיתם בנו ונשתמע במגזין הבא.